אני אומר לכם, ואני מעיד, ונמצאים כאן האנשים, הם יכולים להעיד. אין ספור פעמים ביקשו להיפגש איתי. כולל המסרים שקיבלתי בימים האחרונים, עם התחייבויות מפורשות, לתת לי את כל התמיכה בפריימריז ודברים אחרים. אני מתמודד בבחירות. לא הייתי מוכן בשום פנים ואופן לשים את הטובה האישית שלי ולקבל עוד כמה אלפי קולות ולסכן את כל התנועה שלנו. לא הייתי מוכן להיות נציג ציבור שמייצג אנשים שחושבים ההפך ממני ומוכנים לתת לי תמיכה זמנית כדי באמצעות זה לקעקע את התנועה. הגיע הזמן לקרוע גם את המסכה הזו. רבותיי, כל האנשים האלה, בלי יוצא מן הכלל, התפקדו תחת הדגל של מאירי וחבורתו ותחת המסרים שהיו ב-2015 וב-2016 וב-2017 וב-2018. כולם בלי יוצא מן הכלל. זה לא הפריע להם אז, זה לא היה להפך, זה מה שהביא אותם פנימה. הם הרי יכלו להתפקד דרך קבוצה אידיאולוגית אחרת בליכוד, הם יכלו להתפקד דרך סניף, לא. מה שהביא אותם זה רק דבר אחד, המסרים האלה.